from you choose what to say. Oh, you just take the microphone and you talk. You choose what to say. Oh my god, imagine how funny a video that would be. This is hilarious. Is this real? Are they testing 1, 2? Welcome to Jerusalem! מה שחיובי בלהיות ישראלי, אני אגיד לכם מה חיובי בלהיות ישראלי. אז אני אגיד לך מה חיובי בלהיות ישראלי. מה שחיובי בלהיות ישראלי זה שסוף סוף אחרי 2,000 שנה, העם היהודי יש לו איפשהו להתפתח, להתקדם. ורק במדינת ישראל, שכל עם ישראל ביחד, בארץ ישראל, אז יש... אף אחד לא שונא אחד את השני, אף אחד פה לא שונא אחד את השני. יש אנשים שמפחדים מזה שאנשים אוהבים להתפתח ללדות, זה לא אומר שאין אחנות, זה לא אומר שאין אהבה, ואני חושב שמי שמסתכל מתחת לפני השטח הוא באמת רואה. We love Israel. מישהו שמע למישהו מקום באוטובוס? אז אל תתפסו, כי הרגע אתם אמרתם לבן אדם לא לשבת לידכם באוטובוס כי הוא גבר. וזה היה לא נחמד. ניתן בעצם כי יש לנו אחלה חברה ואתם נורא נורא נחמדים. ואני נורא אהבתי את המשקפיים שלך, זה נורא מיוחד. וזהו, תהיו אנשים טובים. I like being Israeli because of the temperature. It's really nice over here. What's great about being Israeli is that you could actually wear sandals all day. It's awesome. אני מציע שכולנו נהיה כמו אחים ונאכל ביחד שניצל. כולנו יחד, כולנו יחד, אוי ביי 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 ביי, אוי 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 אוי. שלום לכם. הנה, עכשיו תעברי. שלום לכם אנשים, אני רוצה קצת תשומת לב. אני נציגה מעמותה של אשל שרה לילדים חסרי בית, לילדים חסרי מזון. אם אתם רוצים, תתרמו בבקשה, אנחנו עומדים פה ומחכים. חמודים, אתם. אז אני חושב שיש לנו עתיד גדול, ואנחנו לא צריכים לפחד.